אנחנו הולכים ומתקרבים לראש השנה. ראש השנה, תחילת השנה של הלוח העברי, הוא יום שחל באמצע השנה. הרי לפי התורה, חודש תשרי, שבו חל חג ראש השנה, נקרא בתורה בשם חודש השביעי. אם זה חודש השביעי, זה באמצע השנה. מזה אנחנו מבינים שהשנה יכולה להתחיל פעמיים. בתחילת החודש הראשון, חודש האביב. ובתחילת חודש השביעי, חודש הסתיו. אלו הן שתי תפיסות שונות של הזמן. הזמן הסתיווי הוא הזמן של הבליה. זו תפיסה פסימית של המציאות. העולם הולך ובלה. בעוד שחודש האביב הוא זמן אופטימי. זה העולם שהולך ונבנה, הולך ומוסיף חיים. אבל אנחנו יכולים לשים לב שבתוך העולם ישנם שני תהליכים. תהליך של התחדשות מתמדת ותהליך של בליה מתמדת. מה עושה השנה העברית? היא נותנת משמעות לזמן של הבליה ולזמן של ההתחדשות. בעצם אף פעם השנה אינה נגמרת. השנה מתחילה בחודש ניסן, באביב, וכאשר היא עומדת להסתיים במחצית השנייה של השנה, היא מתחילה עוד פעם על ידי ראש השנה. על ידי שיש בלוח העברי שני ראשי שנים, אנחנו נמצאים תמיד בתחילת שנה ולעולם לא בסוף שנה. גם הבליה היא חלק מן ההתחדשות. אנחנו וכל העולם כולו הולכים ומתחדשים בראש השנה ומבינים שההיסטוריה כולה היא היסטוריה אופטימית, שבה גם התהליכים של נפילה, של בליה, של הידרדרות, הם חלק מתהליך יותר גדול של בנייה והתחדשות. שנה טובה לנו ולכל באי עולם.